בסרטון זה אני רוצה להדריך אתכם כיצד לעבוד עם הקורס ולתמוך בלמידה של הילד. הקורס בנוי מ6 שלבים שבכל שלב הילד רוכש תנועה חדשה. תנועה זה בעצם הניקוד של האותיות. 99% מהחוברות שהילדים לומדים בבתי ספר בנויות לפי הסדר הזה. לכן לילד שלכם יהיה קל להתקדם בכיתה. בזמן הלמידה אנחנו מצרפים לכל תנועת צבע, מגע ואסוציאציה. כך הילד זוכר את התנועה היטב. קודם כל נותנים לילד לצפות בסרטון הקנייה. אם הילד שלכם עדיין לא שולט באותיות א' ב' ולא מכיר אותם בכלל, מומלץ להתחיל עם סרטון האותיות. לאחר מכן הילד צופה בסרטון תרגול. בשלבים ראשונים מומלץ להיות ליד הילד כדי לראות שהוא מקשיב ועושה את כל התנועות יחד איתי. לאחר הצפייה הילד עובר לשלב המשחקים. מחכות לו 9 מפות שבכל אחת נמצאים 6 משחקים לתרגול התנועה. על מנת לחזק את החומר ולדעת שהילד מתקדם. לכל שיעור מצורפים קבצים של תומכי זיכרון. ילד שזקוק לתרגול רב יותר יצליח לזכור את התנועות אם הוא יראה אותם על הסרגל. מצורף קובץ עם לוחות למשחק בינגו. קובץ נוסף מכיל קלפים למשחק מלחמה. מדפיסים את הקלפים, מניחים אותם בערימה עם הגב למעלה. הילד מרים קלף, אם הוא זוכר להגיד את הצליל, הקלף עובר אליו, ואם הוא טועה, אז הקלף עובר אליכם. הילד יכול לעבוד לבד, לפתוח את הקורס ולהתקדם. השיטה הזו עזרה למאות ילדים, כולל ילדים עם לקויות למידה, בעיות קשב וריכוז וילדים על ספקטרום. כל מה שנדרש מכם זה לדאוג להושיב את הילד שלכם 21 דקות ביום, 8 דקות צפייה בסרטון ההדרכה, 3 דקות תרגול ו10 דקות משחק. זה כל מה שנדרש כדי להתחיל לקרוא.